הצגה סרוח. באמת שקשה לתאר. היא מספרת סיפור אישי. אתם יכולים להיות אטומים. קאדי, עזבי אישי. זה חשוב לכל כך הרבה ילדים. אתם פשוט בלתי נסבלים. אתם רעים. אלוהים, תעביר את ממשלת הזדון הזו מהארץ. זה פשוט רוע שאין לו סוף, שאין לו סוף. תוך חצי שנה הילד הזה קרא את הארי פוטר, בכיתה ה' הוא קרא את הארי פוטר. דקה אחרונה, גלית. לא. זה כבר דקה חמישית, כן. שנייה. כן, גלית, כן. דקה אחרונה, בבקשה.